אימון ראשון, כרגיל מפוצץ, אבל מה, בלי אף שחקן רכש. איך ההרגשה? אחלה, תאמין לי, מכבי חיפה לא משנה, גם אם מפסידים, גם בלי אף שחקן, כמו שצריך. הקבוצות, כרגע הקבוצות התל אביביות מתחזקות, מכבי חיפה קופאת על השמרים, אין חיזוק, אין כלום. מה יהיה? אני אומר, מכבי חיפה לוקחת אליפות, שומרים על השלד כמו שצריך. לא נורא. תודה רבה.